נתחיל בכתבנו של פופיק החזיר. שלום פופיק החזיר. שלום. איך הייתה ההופעה של אייל גולן? הכל היה בסדר. ואני שמעתי שיש לך סדרה חדשה שאתה כתבת וביימת. נכון. אז מזל טוב. והיום, תודה רבה פופיק. תודה רבה. והיום נראה כמה מחירים עלו. שלום גברת נחמה. שלום. כמה מחירים עלו? הכל היה בסדר. הם עלו באופן פתאומי וצריכים להסכים למשהו. תודה רבה גברת נחמה. נשמע על כתבה מצערת שאבא זרק את שני ילדיו בגלל כי רצה לפגוע בהם. והאם הפינה של לירן ברחוביץ' המסטול. ונעבור לכחולי המבלבל. שלום כחולי. שלום. שמעתי שיש לך מופע סטנדאפ חדש. נכון. מזל טוב. תודה. תודה רבה. ונעבור לתחזית. שנייה. אין לנו תתקיד, אתה יכול להתחיל מההתחלה. אוקיי, שלום. אנחנו נעבור לתחזית. בטוקיו היה ציפה ענקית של איזה, והימים האלה הולכים להיות קצת אפורים. תודה רבה. תודה רבה, המסטול מתן טיטוף. להתראות בפרק הבא.